שלום לכולם, היום אנחנו נערבב את אוסף הסליימים המיני שעשינו לפני כמה ימים. אנחנו נתחיל בשני סליימים השקופים הכחולים האלה. אני חושבת שצבע כחול לפחות בתחום הסליימים עוד בחיים לא יחזב אותי. זה בהחלט הצבע הכי יפה שיש. עכשיו אנחנו נפתח את הגלוסי סליים, והאמת היא שהסליימים האלה לוקחים מלא ימים, יותר מיומיים, כדי לקבל את הגוון המדהים הזה, וזה תמיד כואב לערבב את זה, אבל תראו בכל זאת איזה יופי. זה סליים חד קרן, שני צבעים יש פה, כחול וורוד. אני חושבת גם שזה מהמם, סליים שקוף, זה תמיד מאוד מאוד יפה. וזה, אם אתם זוכרים, סליים שמפו שיש בו גם מלח וגם סודה. תוך יום בערך זה מתבהר ותראו איזה יופי של סליים זה יוצא. למרות שכמובן זה לא בדיוק סליים. זה הסליים השקוף הבסיסי ביותר, אבל הוא גם מאוד מאוד אסתטי. תראו את הפרחים האלה, לדעתי זה באמת דבר מאוד מאוד יפה. זה סליים קלקר שבגלגול הקודם שלו היה סליים חד קרן, והוא גם, זה סליים שתמיד נעים לשחק בו, וגם הייתה לי גרסה ורודה. זה סליים שיש בו צללית והקישוטים האלה לציפורניים. כל החלקים היותר כבדים ירדו לתחתית של הסליים, אבל לדעתי זה עדיין נראה מעניין. אפילו אפשר להגיד אולי שזה נראה יפה. בכל מקרה, זה עדיין נמתח טוב טוב. זה עוד סליים שהיה לי, זה סליים שקוף. הוא היה ורוד במקור, הצבע קצת כהה, ויש פה הרבה נצנצים, וסליימים שקופים הם פשוט הצלחה מאוד גדולה לדעתי. ועכשיו אני אערבב את כולם, וכן, הגוונים שלי הם בעיקר סגול וכחול וורוד. הנה, הלכו הסליימים שלי, אבל לא נורא, נעשה עוד גרסה. תודה רבה שצפיתם בערוץ שלי.